ממי, אולי תשמעי קדימה. לא, מסיוון ביקשה. היא מתקשרת אליי כל יום כשאת לא לידי, היא מספרת לי על החלום ועל איך שהיא רוצה אותי. היא אומרת שאני מושך אותה, היא רק מחכה להיות איתי לבד, אבל היא מפספסת רק עניין אחד, כן אני אוהב אותך. תגידי מה נסגר איתך, חשבתי שהיא חברה שלך, כדאי לך להיזהר, כי עליה לא, אני לא מבטר. לא, לא, תבדקי את החברה שלך, היא שוכחת שאני איתך, היא מנסה לגנוב אותי ממך, היא לא יודעת שאני אוהב אותך. אני לא יכול לספוג יותר, אבל הלב לא מוותר.